רובי, אתה מרוצה מתוצאות הבחירות? לא. אני הייתי מעדיף ש... יהיה ממשלה ושלא יהיה תיקו, אבל נראה מה יהיה. וכשתהיה ממשלה, איך היא תראה לדעתך? לפי איך שזה נראה עכשיו, ממשלה מאוחדת, עם השמאלנים ועם הימינים והכל ביחד. הבנתי. השימוע של נתניהו, מה לדעתך מנדלבליט יחליט? מקווה מאוד שהוא יצא מזה, כי זה נראה לי יותר מדי התקשורת היו עטו על זה בשביל להפיל אותו, לפי דעתי. אוקיי. ונושא אחר, טראמפ זנח את הקורדים. מה לדעתך ישראל צריכה לסמוך עליו בהמשך? ישראל צריכה לסמוך רק על עצמה, אנחנו מעצמה בפני עצמה ורק על עצמה אנחנו צריכים לסמוך. יניב, אתה מרוצה מתוצאות הבחירות? אני חושב שהם יכלו להיות יותר טובות. איזה ממשלה תקום לדעתך, יניב? הממשלה הטובה ביותר לדעתי שתקום, שהיא תהיה ממשלת אחדות רחבה, רחבה ככל הניתן, וכמובן שבראשה יעמוד בנימין נתניהו. נושא אחר. מה צריך לעשות כדי שהצעירה הישראלית תשוחרר מרוסיה? את כל המאמצים שישראל צריכה לעשות כדי לשחרר שאזרח שנקלע שם לבעיה כזאת, לעשות ככל שניתן לשחרר אותו. הבנתי. טראמפ זנח את הקורדים בניגוד להבטחתו. האם ישראל צריכה לסמוך עליו? ישראל צריכה לסמוך על ארצות הברית ועל כל מקרה. אבל, יש פה אבל גדול, להגן רק על עצמה בזכות עצמה. משה, אתה מרוצה מתוצאות הבחירות? לא, לצערי ציפינו לתוצאה אחרת. חשבנו שבסופו של דבר בנימין נתניהו, שלפי דעתי הוא אחד מראשי הממשלה הטובים ביותר בהיסטוריה, ימשיך לקדנציה נוספת, ולצערי זה לא קרה. איזו ממשלה תקום לדעתך? דעתי בקונסטלציה הנוכחית לא תהיה ממשלה, מה שיקרה בסופו של דבר שילכו לבחירות חוזרות, שזה חבל, מדברים על סל התרופות שחסר לו כל כך הרבה כסף, שבוודאי מערכת בחירות אחת או שניים יכולו להוסיף לסל הזה ללא מעט שנים. לצערי זה יהיו בחירות חוזרות והתוצאה לא תשתנה בהרבה, גם הבחירות החוזרות. מה הנושא הראשון לדעתך שהממשלה הבאה צריכה לטפל בו? לדעתי נושא הבריאות הוא נושא מאוד מאוד חשוב. הבא אחריו זה מיד נושא הדיור, ואנחנו כבר שומעים שבקנה מחכים לנו גזרות כלכליות כאלה ואחרות בדמות העלאת מיסים וכל מיני דברים כאלה. חשוב שלא נגיע לשם. השימוע של נתניהו, מה לדעתך מנדלבליט יחליט? אני לא כל כך מאמין גדול במערכת המשפט הישראלית. לצערי אני חושב שבעניין הזה יש איזשהו תפירת תיק, והסיכוי שמנדלבליט ירד מסעיף השוחד הוא לדעתי סיכוי קלוש. בסופו של יום, מלחץ כזה או אחר, הוא בסופו של דבר החליט להמליץ להגיש כתב אישום גם בנושא השוחד. טראמפ זנח את הקורדים בניגוד להבטחתו. האם ישראל צריכה לסמוך עליו? ישראל לא יכולה לסמוך על טראמפ. בואו, בינינו בסופו של יום, עם כל זה שהוא עשה איזשהו משהו מאוד נחמד בדמות העברת השגרירות, לא מדובר באדם יציב נפשית, נגיד בלשון המעטה, ואי אפשר לצפות למישהו כזה לאיזשהו מדיניות עקבית. מה צריך לעשות כדי שתשוחרר הצעירה הישראלית שנמצאת כרגע בכלא ברוסיה? אני חושב שהדרך שבה פנו, ופנו אפילו בצורה רשמית, למרות שבאופן אישי, במקרים דומים לא ראינו כזאת התערבות של ראש הממשלה וזה. אני חושב שהייתה פה התערבות ישירה של ראש הממשלה לבקשת חנינה. זה המקסימום שניתן לעשות כרגע בזמן הנוכחי. יוסי, אתה מרוצה מתוצאות הבחירות? הבחירות עדיין לא הוכרעו, אז זה ככה שאי אפשר לדעת אם יש תוצאות. אוקיי, איך היית רוצה שתראה הממשלה הבאה? ממשלה רחבה,
ממשלת אחדות לדעתי, עם כולם ביחד. כמובן עם האנשים הנורמליים, מי שלא רוצה אחדות, אז אוטומט בחוץ. אוקיי. מה הנושא הראשון שהממשלה צריכה לטפל בו לדעתך? הזוגות הצעירים. הזוגות הצעירים הכי סובלים פה, במדינה. באים למדינה, לומדים לימודים, הכל. גם בלימודים קוראים אותם, לא משנה אם זה חרדי, חילוני. בסופו של דבר, הם אוכלים אותה. מוכלים אותה, וכמובן העניים. אוקיי, והשימוע של נתניהו, מה מנדלבליט יחליט? אף אחד לא יכול לדעת מה השופט מחליט, והוא סך הכל מנדלבליט הוא מלמעלה. הוא לא יכול לתת החלטה סופית, אבל כנראה לפי משהו מובן פה, שהכל הולך ונגמר. כי זה היה רעש מגניב, שוקולדים, שמפניות. אוקיי. טראמפ זנח את הקורדים. האם לדעתך ישראל יכולה לסמוך עליו? אחלה טראמפ שבעולם. תשמע, הוא לא רצה להסתבך, אז זה סוג של מחשבה מסוימת, אבל זה גם כואב. נכון שהוא שולט בהרבה מקומות. אתה מרוצה מתוצאות הבחירות? לא מרוצה, ממש לא מרוצה. אני חושב ש... נגיד את זה ככה, הייתי שמח אם היה יותר, אבל זה מה שהקדוש ברוך הוא הביא, וצריך להיות שמחים בתוצאה שקרתה, זה כנראה לטובה. אבל... זה כנראה לטובה, כנראה לטובה. טוב. איזה ממשלה תקום לדעתך? לדעתי תקום ממשלת אחדות עם... או שביבי יצליח, להוציא, להביא איתו עוד איזה 5 מנדטים שחסרים לו, כמה חסרים לו? 5? כן. להוציא את זה מכחול לבן, לא את כל כחול לבן, לפרק חלק מהם, או איכשהו יצליח לשכנע את פרץ מהעבודה. אני חושב, זה מה שאני חושב, הגוש של ביבי ועוד איזה 5 מנדטים שהוא יצליח לגרוף איכשהו. ומה הנושא הראשון שהממשלה צריכה לטפל בו לדעתך? לדעתי, אני חושב שהנושא המדיני, לא דווקא יהודה ושומרון, אלא מה אנחנו עושים פה, מתי... גם... לבנות את בית המקדש. גם לבנות את בית המקדש, אוקיי? אחרי שיבנו את בית המקדש, אז... מה אנחנו עושים פה עם עזה, מה אנחנו עושים פה עם סוריה ולבנון, עם ירדן, עם מצרים. זה לא יכול להיות שמדינה חיה ככה בין 5 מדינות שעוינות לה, גם אם יש הסכם שלום עם מצרים וירדן, זה לא חרטה אחת גדולה. זה לא הגיוני שמדינה תחיה ככה, בושה וחרפה, וכל ארגוני השמאל המתנפנפים ויפי הנפש, למרות ששמאל זה לא כללה, אתה צודק? לא דבר השמאל, אבל אתם אומרים שהערבים לא יכולים לחיות ככה, נכון, אבל גם הימנים, גם היהודים, הישראלים לא יכולים לחיות ככה בין 5 מדינות שרוצות רק להרוג אותם. או לא כולם, אבל חלקם הגדול רוצות להרוג אותם, ובמלחמה אנחנו מתייחסים אל הארץ שמלחמים מולה כארץ, לא בתור אם יש שם מחבלים, אל תתרסים ונתייחסים אליהם ככה. רובו ככולו, ככה זה עובד. יפה. טראמפ זנח את הקורדים. לדעתך ישראל יכולה לסמוך עליו? אני חושב שטראמפ בן אדם מאוד חכם, שכדאי מאוד שישראל תסמוך עליו, לא יותר מדי. אני חושב שביבי עושה את זה בצורה מאוד נכונה. ובגדול, כרגע ההתנהלות מצוינת. אני לא רואה משהו אחר חוץ מלסמוך עליו. אתה מרוצה מתוצאות הבחירות? לא כל כך. אני חושב שכולם רמאים, כולם מושחתים, אין זה. אין שליטון יציב. איזה בעיה, זאת עולה המדינה, אני אומר. איזו ממשלה תקום לדעתך? לדעתי? אני חושב לפיד... בסוף לפיד יקום, אני חושב.
אני חושב שכן. אפשר להגיד לכם משהו? תכף. השימוע של נתניהו, מה החליט מנדלבליט? עדיין הוא לא החליט, אני חושב. הוא עדיין במשפטים. אבל אני לא מאמין שהוא יוצא מזה. נראה לי זה יהיה גדול עליו כבר. והצעירה הישראלית שברוסיה, מה צריך לעשות כדי לשחרר אותה? לשחרר אותה, כל דבר לתת לשחרר אותה, משכנה, היא לא אשמה. היא כמונו וצריך לשחרר אותה. אתה מרוצה מתוצאות הבחירות? בטח שאני רוצה, רק שיהיה מה, שיהיה אחדות, שכל העניים, כל המסכנים, כל אלה שעושים צבא, אני עברתי 7 מלחמות עליי, שתי פיגועים שמחנו יהודה שאתה רואה. בגלל מה? בגלל הערבים שדוחפים את המסכנים, את הסכנים, את כל אלה, דוחפים אותם ואומרים להם סליחה. ואני נפגעתי פה והצלתי אנשים. אני נפגעתי פה והפגעתי בזה שתי המזוודות. וואו. איזה ממשלה תקום לדעתך? רק ביבי ויחדות. יחדות עם ביבי. זה לא יעזור. מה צריך לעשות כדי לשחרר את הצעירה הישראלית מהכלא ברוסיה? צריך לשחרר אותה. אבל הם מתנאים שצריך פשוט מאוד שלא יהיה את הבעיה הזאת, הגנימות והרצחות. כי מי שמגיע לא יקבל. את מרוצה מתוצאות הבחירות? מה שצריך לקרות יקרה, לא מרוצה, זה כנראה רצון השם. איזה ממשלה היית רוצה שתקום? הימין שיקח, הימין צריך להיות חזק. אוקיי, מה לדעתך הנושא הראשון שהממשלה צריכה לטפל בו? יפתח, מה הנושא הראשון שהממשלה צריכה לטפל? מה אתם חושבים? שיהיה, ידאגו לאחדות. שיהיה ביטחון, שיהיה רגוע. אוקיי. המתווה של ליברמן, מי התקפל קודם? כחול לבן או הליכוד? קשה לדעת. לא יודעת. אוקיי. אתם מרוצים מתוצאות הבחירות? אפשר לומר, כן. כן, בסדר, מה, זה סבבה. סך הכל מעניין מאוד, כן. היה מאוד מעניין, בפוליטיקה. אני אהבתי את האמת. אחלה ביבי, נראה לי. ביבי נבחר. לא, זה חצי-חצי, אחי. חצי-חצי, בסדר. זה טקו. גם הוא בסדר וגם הוא בסדר. כולם בסדר, מה, לא? איזה ממשלה תקום לדעתכם? ממשלת ימין, לא? מן הסתם ימין, תמיד מצחים, לא? כן, עד עכשיו כאילו יש רצף ניצחונות. חשוב. מה הנושא הראשון שהממשלה צריכה לטפל בו? וואה, מעניין. אני לא חשבתי על זה. יוקר המחיה אולי, לא? יקר. לראות בארץ מאוד יקרות, כן? כן. מאוד. אולי ביטחון קצת. בתור אנשים כמונו משוחררים שהרגע השתחררו ומחפשים לך לקנות דירה, פתאום אתה יודע, אתה מסתכל על המחיר ואתה אומר, וואלה, לא השנה. אוקיי. מה צריך לעשות כדי לשחרר את הצעירה הישראלית מרוסיה? בטח. וואי, בדוק. אני גם הייתי תקוע בכלא קצת. הוא היה תקוע בסיני. כלא המצרי, כן. אז אני מרגיש אותה, אני... כאילו זה... צדדים שולים בעולם, אבל אני איתה. חזק אותה בכל דרך אפשרית. וואלה, צריך לעשות הכל. לא קל. לא נעים. וואי. צריך לעשות הכל, אתה אומר. אני אומר צריך הכל. הבנתי. אוקיי, אתם שוחררתם מהצבא. בואו תגידו לי, טראמפ זנח את הקורדים בניגוד להבטחתו. מה? טראמפ זנח את הקורדים ונסוג מסוריה בניגוד להבטחה שלו. האם ישראל יכולה וצריכה לסמוך עליו? אני האמת לא עקבתי אחרי הסיפור הזה. אני גם לא עקבתי, אבל
צריך להיות חומר. הבטחות צריכים לעמוד בהם. חבדהו וחשדהו, משהו כזה, חבדהו וחשדהו, כן. אתה מבטיח משהו, לפחות תעמוד בו. לא קשור אם אתה ראש ממשלה או לא. בדיוק, בדיוק. וואי, תודה. תודה רבה, חבר'ה, אין עליכם. יהיה לך אחלה שלי. בהצלחה בשכבה. אני אומרים שיהיה לך אח שלי. יאללה, יאללה. יהיו חזקים.